שם לעזאזל? שתיתם? בזהירות, בזהירות. בזהירות. אתם עוד תפילו לי את הארמון. אוח, לצאת לעשר מלחמות ולא לעבור דירה. קדימה! קדימה! נפלא, פשוט נפלא. מה דעתך, אשריה? מול הפתח? מי צריך שם פתח לעזאזל? שנים אני צועק יותר מדי פתחים. הכל פרוץ. אין לי מי לדבר. סינים. אז מה? שם. לשם. קדימה לשם. קדימה. לאט. בזהירות. שינויים זה דבר חשוב מאוד, נתן. הרי זה מה שעושה את זה. זורם. הודעת לשר הצבא? מי? ליואב. כן. יבוא. אמר שיבוא. אני רוצה אותו שריה היום באוזניים. אני אלמד אותו מה זה לנהל לי מלחמות מאחורי הגב. לא מוצא חן בעיניו? שיצא לפנסיה מוקדמת. מה פה, שוק? אין מלך? אני עוד פה! עוד לא הלכתי! אה? מה תגיד? מה תגיד נתן, אה? אתה מכניס מיטה! והכל מקבל פתאום פרצוף אחר, ביתי כל כך. רשימת המינויים של הכהנים הקטנים מוכנה לחתימה. אתה זריז מאוד. אל תחצת שם באף, ראיתי אותך! אתה, ככה, מה זה? אתה לא בבית. תרשם אותו. בקטן, יפה. כן, שומע. הוספתי לרשימה את הכוח בן שטיפון. הכוח בן שטיפון. תן לי, אני יודע לקרוא. אני יודע לקרוא. הכוח בן שטיפון. למחוק. אבל... למחוק, מחוק. דבר נוסף, דוד. שומע. האפיריון. מה? שכחנו את האפיריון. לא, לא, עושה לי טובה. בלי אפיריון, תמיד אני מפחד שיפול לי על הראש. בלי אפיריון. בלי הפריון, כן. בקשר לשר הממונה על הזיתים והשקמים. כן. אני מציע את חופים בני קש איש אפרים. מכיר אותו? מכיר. רזה עם אוזניים עומדות. מכיר. יש לו פה קטן, אבל מלא תלונות. שים אותו על הזיתים והשקמים, דוד. ובמינוי אחד אנחנו עוקרים קוץ ממאיר מתוך אפרים, וגם קונים את ליבו. הוא מבין בזיתים? יותר טוב שיתעסק בזיתים ולא בארגון מהומות באפריים. הוא עשוי להיות איש נאמן מאוד. מה דעתך על אדוניה? בינך? כן. מה, בתור שר הזיתים והשקמים? לא, בתור היורש. הלו, מישהו יצטרך לשבת על הכיסא הזה במקומי, נתן. כי אנוש כחציר ימיו, כציץ השדה, כן יציץ. מכל מקום, דוד. רק רגע. אנוש כחציר ימיו, תרשום לי את זה בקטן. אנוש כחציר ימיו, כציץ השדה, כן יציץ. כל הכבוד. רשו. יפה. מכל מקום, דוד, אני ממליץ. די, מספיק, שמעתי. תפסיק להמליץ. כל הזמן ממליצים לי פה. אפשר לחשוב שהמלך פורש, אבל הוא לא. הוא לא. לא רע, לגמרי לא רע. קצת גדול מדי בשביל חדר שינה, אבל מאוד מתאים לקבלת אורחים. אה? שריה, יין. הבריאות, דוד. לא. בגילנו לא כדאי לשמור על הבריאות. אה? באמת שלא כדאי. הרווח לא שווה את המאמץ. דבר נוסף, דוד. כן. או, אבישי! אבישי! הנה אבישי! אבישי, אישה חדשה, אביב חדש. אה? זה נותן לך רעיונות חדשים? פתאום אתה רואה את העולם אחרת. אה? יש שמש, ציפורים, מוזיקה. רגדי לנו, אבישי, רגדי.
רגדי לנו. חמדת ליבי. תפוח. ששן. תסתכלו עליה, תסתכלו. לפקוט! שמש קטנה עם זוג שדיים. הפתעה, חמדת ליבי, המלך עשה לך הפתעה. להשתגע ממנה, להשתגע. דבי, איפה? חכי לי, חכי לי, אחותי, רעייתי. חכי לי, יונתי, חכי לי. אוויר, אוויר, אין לי אוויר. אין לי אוויר, אין לי אוויר, אין לי אוויר, אין לי אוויר, אין לי אוויר. אה, בואי אליי, חמדת ליבי, בואי אליי. מה יש לך אתה? דוד, דוד, דוד. רד ממני. המלך מאוהב, וזאת דירה פרטית. ותפסיק להטיף לי מוסר. אה? תפסיק. לעשות לי פרצופים. ולהטיף לי כל הזמן. בת שבע, אוריה חיתי, כבשת הרש. רד מזה. הסיפור הזה נגמר מזמן. הכתר! איפה? הכתר! המלך קצת... מה? ככה. ככה מה? מאוד הזדקן. אה? לא? מי? אז הוא פורש או לא פורש? המלך. כן. מתי? מי? מי יודע? כל אחד מגיע שעתו. ככה אומרים. בת שבע. אז הוא באמת העביר לפה את המיטה. גברתי. הנביא. ומה הגברת הזאת עושה פה? המלך עבר דירה, גברתי, והעביר איתו את כל התכולה. שמעתי. במסדרונות לא התפלאתי. אני מכירה אותו לא מאתמול. מוטב היה שתסדרי קצת את החדר. את יכולה לצחוק, זה לא יועיל לך. גם לא החזה שלך. זה נכון שחזה חזר לאופנה, אבל חזה זה לא יחוס. זה לא יחוס. בת שבע. לבכות, יקירה, אם מוטב היה למות מאשר לחיות בתקופה כזאת. הכל מנוון, מבולבל. חזה של שפחה, חזה של מלכה, אותו דבר. מה שלום הבן? מצוין, שלמה, ילד מחונן. לומד ספרדית. ספרדית. עתיקה. אדרבה ואדרבה, מדוע לא? אולי נצא לשתות קפה? נתן, קפה עכשיו? אז לטייל מעט בגן? ברצון, יקירי, אבל לא עכשיו, כשאשוב. אני נוסעת קצת לים להשתזף. שבועיים, ירושלים מעיקה עליי. את לא יכולה לנסוע עכשיו, גברתי? למה? בוקר טוב לגבירה, בוקר טוב לנביא, שריה. בוקר טוב לכהן הגדול. יום יפה, יום יפה. צח ואדום. דגול מרבבה. איפה המלך ישבור אותו האלוהים? יצא. זאת אני מבין, המיטה. שלום. ישמור אותנו אלוהים. כל יום כובע חדש. מתחת לכובע מה? מדבר, הטיפשות חוגגת. כהן גדול. אני חוזר, גברתי, זה לא הזמן להשתזף בים, גברתי. למה? קיץ. הממלכה במשבר, מי יודע מה ילד יום, יש שמועות שהמלך פורש. הוא לא פורש, יקירי, אני מכירה אותו. אם את רוצה שבנך שלמה יושב על הכיסא הזה... הוא יושב. הוא יושב, המלך נשבע לי, שלמה יושב על הכיסא הזה, נשבע. שבועות היום לא עושות רושם על אף אחד, גברתי, את תישארי עם השבועה, ואדוניה בן חגית. אדוניה? שלמה ימלוך, אדוני. איך? אביתר הכהן הגדול כבר מבשן מאחורי הקלעים, הוא מארגן תומכים, ראשי שבטים, נציבים, נגידים, הוא כבר מחלק כספים, גם יואב, שמעתי. גברתי. שמעתי, אתה מודאג?
צריך לדאוג שהצבא יהיה איתנו וגם הכהונה, גברתי. אני דיברתי כבר עם בנייהו, סגן שר הצבא, ועם צדוק, סגן הכהן הגדול. צריך לדבר גם עם האחרים. אני מדברת רק עם מלאכים ומעלה. החוצה, כולם, עכשיו, מיד, להתראות. מלכי. בת שבע, בת שבע, בשעה טובה, איזו אורחת. חשדתי בך שהסתלקת מן העולם מבלי להיפרד. בשעה טובה. מלכי. אלא שהשעה אינה טובה, את רואה, מהפכה. עניין קצר, מלכי. לא רוצה לשמוע קצר, לא רוצה לשמוע מלכי. אני רוצה אותך ארוך. אחרי חצי שנה מגיע לנו לבלות שעה ארוכה, חמימה, ככה, בלי שום הטרדות. אבל מלכי... לא, את רוצה לגזול תענוג מבעלך, אבל אני לא מוכן לתת. היום, אחרי הצהריים, תרשום. תרשום. לא, ביום ראשון, כי היום לא יכול... לא, ביום ראשון. ביום ראשון זה טוב. או שני, אגב, אני מעדיף את שני. שני זה הרבה יותר... יש ביום שני תמיד משהו שאין ביום... ביום שני. או שלישי זה ודאי טוב, כי זה בדיוק נופל באמצע השבוע. אם כי אני במקומך הייתי קופץ על רביעי, כי רביעי... נתן! כן? לא רצית לשתות איתי קפה? כן. אבל בת שבע. תתני לי לעשות... בת שבע. לא זזל איתן. לא זזל! מופיע בלי להודיע מראש, ויודיע שלה טענות שלא מקבלים אותה מיד. שתחכה חצי שעה, נכדה של אחיתופל. משפחה לעזאזל. מהמשפחה הזאת הרבה דבש לא ליקקתי. 5 דקות של שקט לא נותנים. 5 דקות להתאקלם. תביא. בעוד שעה. טוב. מה רצית? בעוד שעה. אתם רואים? שוק! מה זה? ותרשום אותו. את אביתר. לא, את הנביא. אני לא סובל אותו. פעם עוד היה בו משהו. היה בו איזה דבר, אבל הקביעות! הקביעות הרסה אותו. תרשום אותו ותוסיף הערה. נתן הנביא שתק. לא אוהב אנשים שותקים. זה מפחיד אותי. ותרשום גם את יואב בן צרויה. דוד, יואב אוהב אותך. תגיד לי את זה, לא רוצה לשמוע. אוהב אותי. אפילו את עצמו הוא לא אוהב. שיניים כבר אין לו, אבל מתעקש לאכול רק את הקשה של הלחם. הוא נאמן לך. נאמן, יואב הוא איש נאמן מאוד. ומי חיסל את אבנר בנר? ומי חיסל את בני, את אבשלום? ואני אמרתי לו, לאט לי לנער, לאבשלום, כולם שמעו. היום הוא ממריד את הצבא, ומחר הוא ימליך לי מלך על הראש. דוד, מתי הוא ימריד את הצבא? גם זה יבוא, הוא הרי שר צבא, נכון? מה הוא יעשה בלי מלחמות? מה, יכתוב פירוש לתורה? מתחת לאדמה הוא יחפש למלחמות. כן. תשתה חלב. קח את זה ממני! אני אמרתי ליואב, לאט לי, לנער, לאבשלום, אבל הוא הרג אותו, ביער אפרים, בלב האלה. עכשיו הוא מת. אני הולך אליו, והוא לא ישוב אליי. זוכר אותו? זוכר. השיער, הכתפיים, כבר כמעט לא זוכר את הפנים, בקושי. הוא אהב אותי, אבשלום. כן. הוא אהב אותי. כן. הוא אהב. כן. אתה אומר כן, וחושב לא. הוא חתר נגדך. קשקוש, הוא לא חתר. שב על הכיסא, דוד, שב. אהב אותי! עזור לי לעלות. לאט, לכל הרוחות, לאט. זה לא שק תפוחי אדמה.
זה מלך. ותנשר לו את הרגליים. אז כן לנשר? לנשר, לנשר. אלף פעמים אמרתי לך, לנשר לו את הרגליים. זה לא כיסא, זה גמל. כל יום זה נעשה גבוה יותר. תנשר, ואיפה הכתר? שם? מה הוא עושה שם? טוב, אתה בעצמך... תביא לי אותו מיד. מה כאן? עשר. עזאזל. לא זז. כל הזמן עשר. פעם זמן היה זמן. עכשיו כל הזמן עשר. ראית את אדוניה? לא. למה כל כך שקט? אני מה... איפה כולם? ראית את חושי? לא. יש חדשות? שקט, שום דבר מיוחד. מה אומר העם? מרוצים. אל תאמין. אף פעם אל תאמין. תמיד מגיע איזה פרצוף עם עקרונות. אחד כזה רזה, עם עיניים בוערות וכל צרות שמנופף באגרופים, וגם יודע ללקק איפה שצריך, אל תאמין. גם לפני המרד של אבשלום היה שקט. לפעמים אני רואה אותו, את העם, מרחוק, מהגג. קטנים. הרבה וקטנים. מה קורה באפריים? מתיחות גדולה, אומרים שפה ושם היו מאומות. ספסוף כפוי טובה. אתה נותן להם ממלכה, והם אף פעם לא מרוצים. טוב, מה יש לנו להיום? מדידת גלימה. הלאה. תספורת. הלאה. משפט. הלאה, הלאה. איזה? שני הסוחרים מחברון. הלאה. כן. הכתר. על הראש שלך. בסדר, הלאה. הטקס מול שער הפרחים. תמחוק. למה? לא משתתף יותר ב... שלום לך, נתן. איך היה בגן? ליוויתי אותה עד לשער. כל הכבוד. הנימוס שלך עובר על גדותיו. הלאה. היי, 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 היי. קרה משהו? שמועות, דוד, העיר מלאה שמועות. אני אוהב שמועות. מספרים בעיר שידו של יואב במהומות באפריים. יואב. שמועות. לך תדע. אל תאמין, דוד. אמנם אומרים שאין עשן בלי אש, אבל יואב, הישר שבישרים, הנאמן שבנאמנים, לא, לא, לא. לך תדע בימינו. כולנו, רק לא יואב. יואב. הרי זה סוף העולם, דוד, זה לא ייתכן. הכל ייתכן. תגיד שזה לא נכון, שזה חלום רע. אנחנו נבדוק את זה, תרשום. יסלח לנו האלוהים אם חשדנו בקשרים. אנחנו נמשש אותו. אבל בזהירות. סמוך עלינו, הכל יהיה בסדר. הייתה ירושלים לזונה? מה? נתן! מה זה? שקרן. תמחק! לא רשמתי! הלאה. היורש. אוכל. דוד, דוד, ביקשת שאזכיר לך. בסדר, הזכרת, תודה. אוכל. זה רשום פה כבר למעלה מחודשיים. אז מה? לא כדאי לדחות יותר מדי. תגידי, המלך מת? לא. מישהו ממהר לאנשהו? דוד, דוד. דבר כזה מוטב לחתוך ולחתום, אתה יודע, מצב כזה מוביל למאומות, תככים, מוטב לחתוך, שלמה או אדוניה? אוכל! מה יש לנו היום? יש לנו גזר עגבניות, אני רואה איפה, וזה זה נראה בצל קצוץ, בצל ירק וזה, מה זה? צנון? צנון?
אלף פעמים אמרתי, שנון לא. דוד. חושי, כן. טוב לראות אותך, חושי. טוב לראות אותך, יפה שבאת. יפה. מה אתה מספר? למואל בן קיש. מה? מת. איך? אתמול. נרדם חי, התעורר מת. ככה זה החיים, מתים. אך דוד, הכל עובר. לא, לא, לא חושי. זה אנחנו שעוברים, אנחנו. שאול, מיכל, יונתן. דוד? אביגיל. איך ידעת שאני חושב עכשיו על אביגיל? זאת ההנחה של אביגיל, לא? אביגיל, היה לה אור כמו כתיפת דמשק. מלא שמש. והעיניים של השחורות כמו... פי החדש והשדיים? הר גריזים והר עיבל. גריזים ועיבל והירחיים. דוד, אתה צריך להתכונן לטקס. לא הולך. תגידי, אתה חרש? אתה לא שומע מה שאני אומר לך? לא הולך. רד ממני. איפה היינו? בירחיים. והירחיים שלה. היו לה ירחה. או, הוציא לי את כל הטעם מזה. לא נותן לחיות. אז זאת המיטה שכולם מדברים עליה. תראה מה זה. אני מעביר בית, כלום לא קורה. אתה מעביר מיטה, השמועות רצות, וכל המחירים קופצים. שיקפצו, אני שווה את זה. אני לא מותח ביקורת, דוד חס וחלילה, אבל מודיעים יום יומיים קודם, לפחות לידידים, למקורבים, שהתכוננו. לפני שלושה ימים מכרתי שני גני תמרים ועדר של גמלים, ככה, חצי חינם, לא חבל על הכסף. זה לא מכה מאלוהים, זה מהמיטה, מהשרביט. רק רגע, השרביט, מה קורה עם השרביט? אצל הצורף. מה הוא עושה אצל הצורף? מסרתי לתיקון, הוא התעקם. הכל מתעקם פה. טוב, אתה דרכת עליו. אני דרכתי עליו. אתמול אחרי ארוחת הבוקר. לא רוצה להתווכח איתך, בסדר. אחרי הכל, השרביט הוא של המלך. אז דרכתי עליו, אז מה? אז נתנו לו צורף, אז מה? אז הוא התעקם, אז מה? אז מה עוד מספרים בעיר? מה? מספרים שכבר כתבת צבא? מי, אני? מי סיפר לך את זה? מי? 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 יואב? נתן? מי סיפר? שקר! אם אתה אומר... שקר, שקר, אין שום צבא. אולי למישהו יתחלף באוזן מיטה בצבא זה דומה. לא, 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 מיטה כן, צבא לא. אבל המחירים כבר... אני עוד לא מתכונן למות, חושי, לא כל כך מהר. ופה ושם כבר מתחילים ללחוץ ידיים. ולפני חצי שעה... ראיתי את בנך אדוניה, בכיכר העיר עובר במרכבה, מתנהג כמו מלך. התרנגול הזה כבר 10 ימים שלא מראה את הפרצוף שלו בבית. תרנגול, תרנגול, אבל כשהוא יושב על הכיסא עם הכתר על הראש. הוא על הכיסא? לא? אז מי? תן לו נקבות. תן לו חגיגות. בושם יווני תן לו. אז מי, שלמה? אדוניה. אז שלמה? אדוניה, בשביל זנב של סוס הוא ימכור לך את כל הממלכה. אז שלמה. אדוניה על הכיסא. ותנסר לו את הרגליים. עכשיו? עכשיו, עכשיו. דוד, לנסר. כן, לנסר. לנסר לו את הרגליים? לנסר, תעזור לו, חושי. תעזור לו להפוך את הכיסא. לנסר. ככה לפחות נדע שלא בזבזנו את היום על הבלים. דוד, לנסר? לנסר? או, די, תנו לי את זה, תן לי כוח, תן לי. דוד? מה? אתה מנסר את הכיסא. כן, למה יש לך התנגדות? שלא. רצונו של האדם כבודו ואין חוסמים שור בדישו. טוב. רגע, אבל לא חבל עליו. לא, על דוד חבל יותר. תגיד לי, 3-4 ימים שלא הראת את הפרצוף שלך כאן אצלנו. מה קרה? כמו שנאמר, עוקר רגליך מבית רעיך למען יאריכון ימיך. או, מספיק עם פתגמים, אביתר, עשה לי טובה. פעם דיברת כמו בן אדם, אבל הכהונה הרגה אותך. כבר לא יודעים איפה מתחיל אביתר ואיפה נגמר הכהן הגדול. ומה בכל זאת מביא אותך אליי? ההתקוממות באפריים. שהתקוממו. יעלו להתפשט. מה אתה, יש לך משהו להציע? כן, חשבתי אם לא כדאי היה... להרגיע מעט את רגשות הקיפוח שלהם. קיפוח? כן, באמצעות איזה מינוי, כמו למשל של שר הזיתים והשקמים.
שקמים. יש לך מישהו? כן. מי? הוא מבין בזיתים? לא, אבל הוא מקופח. רגע, אז זה סגור. זה רשום. הגומל טוב, יגמול לו הגומל כגמולו. לא כל כך הבנתי, אבל לא חשוב. אבל לפני שאתה הולך, הייתי רוצה מאוד אביתר שתחתום פה על משהו. מה זה? זה רשימת הכהנים הקטנים, תחתום. נתן כבר חתם. נתן מוכן לחתום על כל דבר. אני צריך לעיין בזה לפני שאני חותם. תחתום, תחתום, זה בסדר. אביתר, מה, אתה לא סומך עליי? כן, אבל אולי תהיה לי איזו הצעה או הערה. אחר כך, אחר כך, הערות, הצעות, אחר כך. עכשיו תחתום. בעוד יומיים. לא, לא, עכשיו תחתום, עכשיו. מחר, כשהשוב מענתו. אני מבקש ממך לחתום היום, עכשיו. מה החיפזון, דוד? חיפזון? חצי שנה אני מדבר איתך על זה. חיפזון, אבל אני מכיר אותך. קיווית שאשכח. או שעמוד בינתיים, אבל אני לא מת, אביתר, וגם לא שוכח. כשאשוב מהנתות. לא צריך, אל תחתום. אתה יכול לנסוע מצידי להנתות לנצח. החתימה שלך זאת לא החתימה של אלוהים. לכשאשוב. לא! דוד, אתה רוצה לרוקן מתוכן כל דבר, אז בשביל מה אתה צריך כהן גדול? בשביל שיתעסק עם אלוהים. מה? אני ממנה את הכהנים, אני ממנה את הפקידים, דוד. ואני ממנה את ראשי הצבא. ואם זה לא מוצא חן בעיניכם, אתם יכולים לצאת לפנסיה מוקדמת. וזה לא יעזור לא לך ולא לאדון הזה, שמדבר כל הזמן על אוטונומיה. אני מדבר על אוטונומיה? לא, אבל אתה חושב על זה. המחשבות שלי גלויות רק לפני אלוהים. תשאיר את אלוהים לאביתר, זה הסוס שלו. המחשבות שלך צועקות. ושלך מתפתלות כמו נחשים. כמו... למה חלום פתוח? סגור אותו! אתה ממלא לי את הארמון באבק! סע, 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 סע לענתו. סע, סע, סע. תגיד לי, מה זה צריך להיות המהומות באפריים? אתה המלך, אתה צריך לדעת. ואני יודע, הכל! אתה רוצה לרמוז שיש לי יד בזה? לא! אתה צמחוני כמו איטליז. כל הציפורים מצייצות לי את זה. גם נתן, והוא נביא. שקר. ואתה יודע שזה שקר. אוטונומיה, זה מה שאני יודע. לא דיברתי על אוטונומיה. כן, דיברת על אוטונומיה. לא דיברתי על אוטונומיה. כן, דיברת על אוטונומיה. לא. כן. לא. זה רשום. גם אתה דיברת. אני? כן. לפני 30 שנה, בחברון. מה? מאז הספקתי לשנות לדעתי 10 פעמים. נכון. אבל אתה לא משנה לדעתך לעולם. נכון. נכון, אתה אומר נכון כמו מישהו שאלוהים אוכל איתו צהריים. אוטונומיה. רציתי לעזור לך לייצב את השלטון. בטח, לייצב את השלטון. עשיתי הכל למענך. בטח הכל. גם את אבנר בנר חיסלת למעני. לא, את אבנר חיסלתי למעני. בסדר, לא רוצה להתווכח איתך, אתה יכול ללכת. אבל אני בכל זאת רוצה לדעת, מאוד רוצה לדעת, למה אתה מתכוון כשאתה אומר אוטונומיה. עזוב את זה, דוד. תמיד היה לך כישרון להציע הצעות מיותרות. אבל אנחנו לא צריכים את זה, יואב. אנחנו לא צריכים את זה. אנחנו עם אחד, ממלכה אחת, עיר אחת, מלך אחד! ואנחנו לא צריכים שום אוטונומיות! ואני רוצה גם שתפטר. את המושל הצבאי שמינית באפריים. לא! מה זאת אומרת לא? לא מיניתי אותו כדי לפטר אותו כעבור יומיים. זה לא מעניין אותי, תפטר אותו. למה? ככה. הוא חייל טוב, דוד. תפטר אותו, אומרים לך. אם אתה רוצה, תפטר אותו בעצמך. אני לא! רוצח. מה? אתה תכננת לרצוח את שאול? לא, יואב. למלחמות, לאהבות, לחגיגות.
אה, זוכר? איך אגב? איך אגב? אה? ככה, קצת יותר טוב. תמרח בוץ. בוץ חם זה טוב לגב. בוץ, הרבה... מה זה, שריה? הטקס! אה, פה, הטקס, שריה! קדימה! אמרת שלא! קדימה, קדימה, הגלימה! הגלימה, שריה! קדימה. לא, חם לי, זה חונק לי את הגרון, אני לא יכול. לא, לא, לא. תביא, תביא, תביא. בלי זה, בלי, בלי, בלי גלימה. בלי גלימה, בלי. המלך בלי גלימה. או, טוב. השרביט? אצל הזורק! אז לא הולכים. בלי שרביט לא הולכים, גמרנו. למה אתה לא יוצא אליו? למה אתה לא יוצא? צא אליהם, דוד! צא אליהם, הם מחכים לך, דוד! צא אליהם! הם אוהבים אותך! תגיש לי את ההתפטרות שלך, יואב, מטעמי בריאות. נלך. יואב, זה גמור. למה אתה מחכה? שמעת? תוך 10 ימים תגיש לי את ההתפטרות שלך, יואב, מטעמי בריאות! 40 שנה, זה הסוף. 40 שנה אתה עושה למענו כל עבודה בזויה כמו כלב נאמן! כדי לזכות במה? שום זכויות לא נשארו לך, שום ידידות, הוא לא צריך אותך יותר! הוא לא צריך כבר כלום! אין דוד! נגמר! אין מלך בישראל! הלו הממלכה מתפוררת כמו מעיל ישן, מדרדרת כמו עגלה בלי עגלון. היום הצבא עוד איתנו, מחר הוא ימנה את הסגן שלך, בניה ובין יהוידע לשר הצבא, שלמה יושב על הכיסא הזה עם כל הגנופיה שמקיפה אותו. יואב, יואב, אל תהסס. בוא ניקח את אדוניה. אדוניה? הוא הבכור. סמרטוט? סמרטוט או לא, זה מה שיש. אנחנו נמליך אותו ליורש. אנחנו נושיב אותו על הכיסא הזה. בוא, ההיסטוריה לא תסלח לנו. שמעת משהו? אומרים שהוא כתב כבר צבא? אוי, הלב. אני אומר אסון. אפילו אם זה סתם שמועות אסון. גם השמועות על ההתפטרות שלך, יואב, אסון. אני מכחיש, ושוב מכחיש, וחוזר ומכחיש, אבל השמועות, שמועות, זה כמו לעצור את הגשם במסננת. אסון. מי מפיץ את השמועות? אולי נתן או הגברת הסקנה שלנו רוצים דווקא את הסגן שלך, בניה ובן יהוידע. בחור צעיר, ישר, מוכשר, כל הכבוד, אני אישית לא מתנגד. אבל הוא עוד יכול לחכות, זה לא יברח לו. לצרוך כך, רק תן להם את הכיסא. קל להם מחר על המרפסת תכליל עם כתר בראש, הם יראו לו בדיוק אותו דבר. דוד? או, סליחה. יש חדשות? לא, לא. אין חדשות? אם כך לי יש חדשות בשבילכם. זהו, רבותיי, נגמר לי. המלך פורש. מה? המלך פורש, רבותיי. המלך פורש, רבותיי! אין לכם מה להגיד.
המלך פורש ואתם שותקים. טוב, בסדר, שיהיה כך. אתה לא יכול לפרוש, דוד, לא כך. אתה לא יכול לפרוש. אני עייף, וזה יוצא לי מאף. אבל אני משאיר לכם את כל הממלכה ובמצב די טוב. זה סופי. סופי היום. סופי סופי או סופי זמני? היום? והיורש? דוד, אי אפשר להשאיר את הממלכה. את מי אתה מציע? את אשר יורה אלוהים למלך. תשאיר את אלוהים 10 דקות במנוחה! הוא לא נער שליח שלך, אביתר! אבל אל תדאגו, יהיה יורש. יהיה יורש. עוד היום, אחרי הצהריים. אני רוצה את ראשי הצבא, את הכהנים, הלוויים, ושופר, ונחתיר. איזה יום מחר? שישי! שישי. איך שהזמן רץ. אבא! מה, אתה כועס? לא, לא, אבל אל תתחיל עם אבא! בלי אבא אבא בזמן העבודה. השלום לאדוניה. שלום, שלום! שלום, אדוניה! שלום, אדוניה! שלום לכולכם, רבותיי, אתם יכולים ללכת. שלום. מה זה המחרוזת המקושקשת הזאת? מה, זה מתנה? מתנה, אני מכיר את המתנות האלה. בסוף זה אני שמשלם את החשבונות. אבא, אתה כועס? לא, אני לא כועס. ותפסיק לשאול אותי אם אני כועס, אה? לא, אבל זה כואב לי. מה קרה, לפה הבאת את המיטה? כן, אז מה? אז מה? אין יום שאני לא מקבל תלונות עליך. עליי? כן. ואתה מוציא שם רע לכל המשפחה. מי מוציא שם רע? אני מוציא שם רע? כן. צוחקים! תפסיק להיות ליצן, ותתחיל להיות בן אדם. אתה בן מלך, הבכור, תקרא ספרים. בשביל מה זה טוב? תלמד שפות, תשב קצת בבית, תראה את שלמה. זה לא בשבילי. אז מה כן בשבילך? כלום! טוב, טוב, בסדר. תעשה מה שאתה רוצה, אין לי כוח עליך. אבל איך אתה מרגיש? אני זקן, בן, זקן. אבא... הרחוק נהיה קרוב. אבא... אבא, אבא... מחר אתה אולי תצטרך לשבת על הכיסא הזה. אל תתחיל עם זה, אבא. אתה הבכור, אדוניה. אני יודע. היה אמנון, היה אבשלום. אל תתחיל לנפח לי את הראש עם זה. אבל מישהו הרי יצטרך למלוך בארץ הזאת. זה לא יהיה אני, אתה יודע. די, עזוב, טוב לי כמו שאני. גמרנו? טוב. טוב, גמר, אתה יכול ללכת, גמר. אבא. אין. אבא. אין, אמרתי לך, אין. שלום. טוב, בסדר. רגע, רגע, רגע. רגע, חכה. כמה? הרבה. מרכבה חדשה. לא, חברה חדשה. או. אדומית. אדומית. איך את זה... לא הייתה לך מואבית? מתי? מה זה מתי? לפני שבועיים. הייתה. ואיך היא האדומית? היי. אתה אוהב אותה? לא. תודה לאל. תודה לאל. תודה לאל. אל תישבע לה לעולם. לא אני אבא. ואל תבטיח לה שום דבר. לא דבר. הנה, בבקשה. זה בשביל האדומית. רגע, יש גם סוס. מה? סוס! סוס אנגלי! סוס אנגלי! סוס אנגלי! אני קונה סוס אנגלי! מה אתה קונה? אתה שמעת? אין דבר כזה. יש, אבא, זה חדש! סוס אנגלי? היה כתוב? לא! ואיך זה עובד, הסוס? מאיזה... כלומר, איך הוא יוצא ל... מה... מה זאת אומרת? מה איך? בירידה? לא! זה כמו הישן! ארבע רגליים! ראש ענב ורץ! סוס אנגלי, סוס אנגלי. אתה שוחז את הממלכה, זה מה שאתה עושה. בסדר. אור ועצמות אתה עושה ממנה. אתה יותר גרוע משבע שנות בצורת. היי, סופגניה. אז מה? איך זה לחיות עם המלך?
מספרים שפעם היה שובב, אש אוכלת, אבל היום זקן. פעם היה בבא לילות, היום בבא ימים. ואולי אני טועה, את בטח יודעת. יודעת או לא יודעת? את יודעת. אז בכל זאת יש משהו בכיסא הזה. קום! קום. נה. זה הכל? כן, זה מספיק, זה מספיק. ותשתפר! זה בקושי להוקף. אולי אתה לא יודע, אבא, אבל המחירים בזמן האחרון קפצו. זה לא מעניין אותי, תחליט. או אנגלי או אדומית, אין לי בשביל שניהם. מה זה שייך, אבא? אדומית זה אדומית, אנגלי זה אנגלי. מצטער, זהו, זהו. טוב, בסדר, לא צריך. שלום. אדוניה, אדוניה! נו. בוא אליי. לא רוצה. בוא לעם. בוא לעם. לא רוצה. נו, אדוניה. בוא, תן לו. יופי. עוד, עוד. עוד, עוד, עוד. זה מספיק. להתראות, אבא לי. זהו, הביקור נגמר. אני ממהר? כן. עכשיו שהכסף בכיס, קודם לא מי... בוא, שב עם האבא זקן שלך. 5 דקות. 5 דקות, בוא, יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה להגיד לך. בוא, שב רגע, אדוניה, שב. אז מה נשמע? ככה. חם, נכון? חם. גם בחוץ. גם? טוב. באמת טוב. מה נשמע? ככה. יש כל כך הרבה דברים. כל כך הרבה דברים. אתה רוצה לאכול? לא. לא. חם, נכון? חם. מה נשמע? ככה! טוב, אתה ממהר בטח, נכון? לך, לך. לך ואל תשכח, אל תשכח לעולם, אל תשכח שיש לך אבא! אל תשכח! נו, מה תגיד? מה? הבן יכיר לי. אדוניה, בגילו אני כבר מלכתי בחברון, אני. והוא, תן לו סוס אנגלי, תן לו. זוכר את אבשלום? זוכר. גם לו הייתה בלורית. סוסים, מרכבות, נשים, אבל גבר, גבר. זוכר אותו? דוד, הוא חתר נגדך. קשקוש! הוא לא חתר נגדי, הוא רצה להיות מלך. זאת לא בושה ולא חטא לרצות למלוך. אילו היה חי, היום הייתי מפקיד בידיו את הכתר, היום. הוא נולד להיות מלך. הוא איננו דוד. כי יואב הרג אותו ביער האלה, ביער אפרים, בלב האלה. תרשום אותו. כבר רשום. עוד הפעם, תרשום אותו עוד הפעם, ועוד הפעם. ועוד עם יואב! הוא אהב אותי, אבשלום. הוא מת, דוד. תבחר לך יורש אחר, לפני שמישהו אחר יבחר בו במקומך. מה? למה אתה מתכוון? אתה יודע. מצד אחד המחנה של יואב ואביתר, מצד שני נתן הנביא ובת שבע. על תקופתי! אף אחד לא יעיז להלביש עליי יורשים
אף אחד. אני, דוד בן ישי, הקמתי את הממלכה הזאת בידיים האלה. אני. אז אף אחד לא יעיז להלביש עליי מלכים. אבל מה בכל זאת אתה מציע? לא חשוב את מי, אבל תבחר סוף סוף שלמה אדוניה. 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 כן, שיקחו להם את התרנגול הזה. הם כבר יזכרו אותי לנצח. אז אפשר כבר לקרוא יחי המלך? כן, כן, ושיהיה לזה סוף. סוף טוב, הכל טוב. רק רגע! מה עכשיו? אבל איך אנחנו נצא מהעניין של השבועה שנשבעתי לבת שבע, ששלמה ימלוך? איך יוצאים מזה? והכל בגלל שעה אחת של תאווה. בן אדם מאבד את המכנסיים לרגע, אחר כך במשך שנים הוא צריך לפרוע את השטרות. צריך להוציא חוק שריה האוסר על נשים להתרחץ בעירום על הגג. היום אפילו התהפך העולם. בשקט, בשקט. אדוניה, הכל מוכן, מחכים רק לך. אוח, אני אומר לך שאני נוסע לשכם, אתם לא תרסו לי את הסוף שבוע. אתה שומע? אדוניה... הכל כבר מוכן לנסיעה, אדומית, המרכבה, רתומה לסוס, אנגלית. כמה שילמת בשבילו? אדוניה, שכם לא תברח, עוד תיסע לשם, אבל בתור מלך. תעזבו אותי עם המלך, כבר אמרתי לכם, תעזבו אותי עם זה. מאוחר מדי, אדוניה, אתה בפנים. הבכור, אני יודע, הבכור. איפה אבא? בגן. מי עוד הולך איתכם? כולם. הצבא, הכהונה, כולם. אתה לא צריך לעשות כלום, רק לתת את הראש שלך, זה הכל. מה בוער לכם? אפשר לחכות יום-יומיים. עוד יום-יומיים יהיה מאוחר מדי. אולי בשבילכם, לא בשבילי. אל תשלה את עצמך, אדוניה. בהפיכה הזאת אתה איתנו, כל העיר יודעת. כן, כל העיר יודעת, גם האבא שלך. אתה גמור אצלו, הוא לא יסלח לך לנצח. גם לא שלמה. שלמה? אתה חייב להיות המלך. או שתהיה תליין, או שתהיה תלוי. אם שלמה יהיה מלך, איך תרגיש? כשתצטרך לבוא אל אחיך הקטן, להתחנן בפניו, שייתן לך גלימה או מרכבה, או כמה שקלים להוצאות קטנות, אני מצפצף עליו. בשקט, בשקט. הוא לא ימלוך. מה אתה חושב? הוא לא ימלוך. למה? אני הבכור. לא, אצל אביך. זה שלי. הכל שלי. אז קח את זה, אדוניה. קח את זה ותהיה מלך. למה אתה מחכה? מתאים לי?
אני אדוניה, מלך ישראל. בשקט, בשקט. שקט, שקט. לתלות אותו. גם אותו לתלות, לתלות. מאוחר, מחכים לנו. שיחכו, למלך מחכים, לא? אבל אתה עוד לא, אדוניה, אתה עוד לא מלך. אבל אני קרוב. קרוב, אבל עוד לא. וזה הבדל גדול. הבדל כמו בין הכל לשום דבר. אני הולך לדבר איתו. עם מי? עם אבא. מה, השתגעת? בשביל מה כל המאומה, אם אני יכול לגמור את זה עם אבא על כוס קפה? בטוב, בלי מהפכות. הוא אוהב אותי. בבקשה. מדוע לא? בקש מאבא, בקש, הוא אוהב אותך. הבן יקיר לו מעורב בהפיכה? מי יודע, אולי הוא בכל זאת יסלח לך. ואם לא? אבל בקש. בקש מאבא, הוא כבר רגיל לזה. ואם הוא יסרב הפעם, גלימה, מרכבה, סוס אנגלי, בבקשה, כתר לא, מעז. אבל בקש, בקש מאבא. ולמה שפעם אחת בחייך לא תנהג כמו גבר, תכבוש בכוח את מה שמגיע לך כחוק? ברוך הבא לגבירה, ברוך הבא לנביא. איפה המלך? אנחנו עומדים פה שעה ארוכה ומשוחחים על מרכבות. מרכבות, אתה מתעניין במרכבות, אביתר, מעניין. כן, ככה, מפעם לפעם, אתה לא? לפני שנתיים נסעתי במרכבה לשכם והתהפכתי, הציר נשבר. צריך לבדוק מרכבה לפני שעולים עליה חושי. מי שנוהג בקלות ראש עלול לאבד אותו. ודאי, ודאי. גלגלים קטנים מסתובבים מהר ומתקדמים לאט, וגלגלים גדולים מסתובבים לאט ומתקדמים מהר. אז מה כדאי יותר? איפה המלך? בגן, גבירתי. ומה אתה עושה על הכיסא? יושב, גבירתי. אין לך סבלנות עד שאביך ימות? לא, גבירתי, אני לא צעירה כל כך. לא, אין לי סבלנות. למה לריב, גבירותיי ורבותיי? אבל אם כואבות לך רגליים, גבירתי, אז בבקשה, הכיסא פנוי. אפילו מחומם. אם קשה לך לטפס עליו, אני אקרא לשלמה, שיעזור לך. הלכתי. אדוניה, חכה רק רגע. אדוניה. חושי, לא תבוא לשתות איתנו קפה? כן, כן, אני כבר בא, תעמידו מים. לאן הגענו? הכהן הגדול רודף אחרי הטייש להמליך אותו למלך, אדוניה! ילד מפונק וגס רוח. אני לא רוצה לפתוח פה לשטן, אבל אם אדוניה ימלוך, כולנו נצטרך לברוח מארץ. הוא לא ימלוך. ודאי, איך ימלוך? אמרתי לי יואב, אדוניה זה לא כלב, זה סוס מת. יותר גרוע, אמרתי לי יואב. ומה ענה יואב? אך נתן, זה לא מה שהיה פעם. הכל צביעות וחנופה ושקר. נורא, הבן הבכור שלו, הידידים. יואב אביתר, קושרים קשר נגדו מאחורי הגב להשתגע. שלמה, זה בחור כהלכה, אין מה לדבר, מלא השכלה. לפני שנה שוחחנו קצת על פילוסופיה בספרדית. מוטב שאלך. אני איתכם, להתראות בהכתרה. שקרן צבוע, זה נעשה לבחוש בכל הקערות. דברי עם המלך בתוקף גבירתי, ואל תניחי לו להתחמק. הזכירי לו, ולא תשפעו בשמי לשקר, ויקרא יתת. אני יודעת את הפרק שלי, יקירי, אתה יכול ללכת. ריה, אני מבקש ממך להכין לי את המיטה, לסדר אותה, אני עייף. אני רוצה לישון. אבל הזמנת את כולם לסעודה. סדר לי את המיטה, אני מבקש... או, בת שבע. צנועה כמו אזוב. בואי, יקירתי, בואי, את מחכה הרבה זמן. לא מלכי. בלי מלכי, בלי מלכי, את לא תאמיני, אבל... אבל איך להגיד לך? אני מתגעגע. כן, כן, זה תופס אותי בזמן האחרון, המשפחה. אך, אך, בואי, שבי, יקירתי, שבי, שבי. ואת מראה פה את פנייך לעיתים רחוקות. עסוקה? הייתי אצלך לפני שבוע. לפני... כן, כן, כן. טוב, נו, שבוע בימינו אפשר למות שבע פעמים. השתנית. גם אתה? בוודאי, בוודאי. אני מסתכל בך,
ורואה את עצמי, אה? התוכנות כבר אינן תוכנות, והרועות כבר אינן רועות. מה שהיה רך נעשה קשוי, ומה שהיה מוצק רפוי. מה שלום שלמה? טוב, תודה. סובל קצת מהחום, אבל לומד. שפות. ספרדית. ודאי. עתיקה. עתיקה, ודאי, זהו. קראת כבר. את מה? את המחברת של שלמה, זאת ששלחתי לך לפני שבועיים. כן, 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 בוודאי, בוודאי. את המחברת. בקריחה ירוקה, מלכי. רק רגע, אבל נדמה לי שהייתה לי פה, היה לי משהו ירוק לפני יומיים. שאני רסריה, אולי אתה ראית... הנה זה. או, בוודאי, אני... תראה, תשמע. הבל, הבלים, הכל הבל. מה תגיד? נכון מוכשר? נכון? איזה יופי. ואיזה כתב, איזה כתב יש לו לילד. או, שלח לחמך על פני המים, כי ברבות... מאיפה הוא לוקח את זה? מה זה הכישרון הזה? אני אקרא את זה כבר היום בערב. כי אני לא הספקתי עד היום. אבל אני אקרא את זה היום בערב. לא, אחרי הצהריים. בעצם עכשיו אני... קח את זה ממני! רצית לבקש ממני עוד משהו? כן, מלכי. אז אנא, בטובך בקשינה. באתי, דוד, להזכיר לך משהו. כן. שבועה אחת. שבועה? אתה נשבעת לי כי בבוא היום תמליך את שלמה למלך. אני? אתה. את בטוחה. אתה לא זוכר? לא, אני שאלתי, סתם שאלתי פשוט, אם את בטוחה, זה הכל. בטוחה. אתה לא זוכר? כן, באופן, כן, לא, אבל במאומן, במאורפל. רגע, שבועה או הבטחה? שבועה. זה היה מזמן. אבל זה תופס עדיין. כן. תופס עדיין כי... חבל שלא כתבנו פרוטוקול. אבל זה תופס עדיין, לא? כי... זה היה בגן? לא, זה היה במיטה. שטרות שנותנים במיטה בת שבע קשה מאוד לפרוע. מאוד קשה. במיטה הזאת? אתה לא זוכר? יצאנו לטיול אחרי ארוחת הערב. האוויר היה רענן, אתה זוכר? אחר כך הרימו רעמים. הייתי צעירה ונבהלתי ואתה חיבקת אותי ואמרת, העיניים שלך איילות מבוהלות. אחר כך חזרנו הביתה, ירד גשם, נכנסנו למיטה, היינו רטובים. אתה ליטפת אותי והיו לך ידיים חמות. כל הלילה ירד גשם, ואנחנו במיטה הזאת. כן, אני זוכר. והשבועה? אני זוכר. טוב, תודה רבה. מה? אני מודה לך שהזכרתי. לא באתי הנה להזכיר לך כדי שתודה לי. באתי לשאול אם אתה מתכוון לסגת מן השבועה הזאת. תגידי לי, מישהו דיבר פה על נסיגה? מישהו רמז על אפשרות כזאת? אני רק מנסה להסביר לך שזה קצת מסובך. אני רוצה לדעת כן או לא. יותר מזה לא מעניין אותי, דוד. זאת אומרת שאני לא מעניין אותך. לא. לא? לא. אז בשביל מה ישב פה כל השנים האלה? בשביל הכתר. הוא לא זזל איתך. 20 שנה בוגדת בי עם הכתר. ואני כלום, כלום. אני רוצה לדעת כן או לא. כן, אמרתי לך כן, זאת אומרת מדוע לא, אין שום סיבה שלא. אני לא נשבעתי לך בבוא היום, וזה מה שיהיה. מתי? בבוא היום. היום הזה בא, מלכי, הוא בא. באמת? ואני לא יודע מזה. אתה אולי לא יודע, אבל יואב ואביתר והמארגנים הפיכה. שטויות! משתעשעים, זה הכל, שיהיה להם לבריאות. מילה אחת והם יהיו אצלי בשקט גמור. יואב ואביתר. את אדוניה ראיתי אם לא אכפת לך כבר יושב על הכיסא הזה. שיש... מתי? קודם, וגם שיחק בכתר.
משחקים, יקירתי, משחקים. זה לא משחקים, מלכי. משחקים. האמיני לי, משחקים. בינתיים, יקירתי, עוד יש מלך בישראל. מה, אין? אין. אין? אין. אז מה אני? תסתכל בראי. צל של צל של מישהו שהיה פעם מלך, ועכשיו נאחז כמו צל בצל של עצמו. תפסיק לקשקש, לצבוט לעצמך בלחיי. אתה מגוחך, אתה פתטי, זאת לא אופרטה. אופרטה? אני הקמתי את הממלכה הזאת. איש לא ייקח את זה ממך, זה שלך. אבל עכשיו אין לך יותר מה לעשות כאן. אתה רק מפריע. אני רוצה ששלמה ימלוך. עוד היום. שלא תעיזי להראות את הפרצוף שלך יותר אצלי. פתטי. אופרטה. תרשום אותה! נחש! תרשום גם את הנביא שלה, זה שמנפח לה את השכל! אז נשבעתי! אז מה? אופרטה. לא, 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 לא. הוא לא ימלוך אצלי לעולם. לעולם הוא לא ימלוך. לעולם. הבל הבלים, הכל הבל. חוכמולוג. עוד לא הזיע יום אחד, עוד לא הרג בן אדם, הבל הבלים, הכל שרלטן. לא, לא. הוא לא יושב על הכיסא הזה, לעולם לא. אז מי דוד? אני! אם אין, אז לא צריך. נסגור את החנות. אבל אני אסגור אותה. אני. ולא הגברת עם השבועה, וגם לא שני התיישים האלה. יואב ואביתר, מצאו להם חמור לרכב עליו, אדוניה. וזאת מסיבת הפרידה שהם עורכים לכבודי. אני לא מאמין, שריה. אני פשוט, אני פשוט לא מאמין. דוד? מי שהיה מוכן לשלוח יד בשאול, למה שלא יהיה מוכן לשלוח יד גם בדוד? אבא, אני מוכרח לדבר איתך. או, זה אתה, אדוניה. הקדמת קצת לסעודה. אתה רעב. אבא, אני רוצה את הכתר. מה? לא שמעתי. תגיד את זה עוד הפעם. אני רוצה את הכתר. כל הכבוד. כל הכבוד, אדוניה. יפה. רוצה, דורש. בראבו! בראבו! אתה מוצא חן בעיניי. שב, שב, שב. אתה רוצה להיות מלך. בבקשה. אמרתי לשריה, למה שלא יבוא ויבקש את הכתר כמו בן אדם? הלו אני טיפחתי אותו, פינקתי אותו, כל מה שביקש נתתי לו, ביקש גלימה, קיבל סוס, קיבל מרכבה אדומית, מואבית, קיבל. אז שיבוא ויבקש גם את הכתר. אז הנה אבא, באתי לבקש אותו. כל הכבוד. הוא מגיע לי כחוק. בוודאי. אני אהיה בכור. בוודאי, נשתה, אה? אבא, אני רוצה אותו היום. היום. עכשיו. עכשיו. מה החיפזון? מלך זה לא מלפפון. לא בכל יום ממליכים מלך. צריך להכין את החדר, להתלבש, להתגלח. הכהנים, הלוויים, שרי אלפים, השופרות. אני מוותר על זה, אבא. אבל אני לא מוותר על זה, אדוניה. לאן אתה רץ? אתה הבכור, הכתר לא יברח, זה שלך. מחר. לא, ביום ראשון. ביום ראשון. יום ראשון זה שבוע חדש, מלך חדש. אה? איך הסוס האנגלי? אבא, אני רוצה את הכתר עכשיו. לא מחר, לא ביום ראשון, עכשיו. חשבתי שסיכמנו. עכשיו! שב! שב! אני לא אוהב שמדברים איתי בעמידה! ביום ראשון.
אבל לפני זה תיפרד יפה משני השותפים שלך, יואב ואביתר, תגיד להם שלום ולא להתראות, ואחר כך תשוב אליי. אני אפרד מהם, אבל קודם את הכתר. לא, קודם תיפרד. קודם הכתר, אבא, קודם את הכתר. אתה רוצה למשוך אותי באף? מחר, ביום ראשון, תגיד שלום, אני מכיר את המשחק הזה. אני גדלתי פה, מתחת לכיסא הזה. אני דורש את הכתר. עכשיו! דורש, אה? דורש. יואב ואביתר ניפחו לך את השכל, ואתה בטוח שאתה כבר המלך, אבל אתה לא, אדוניה. בדקירה אחת אני מוציא ממך את האוויר. בדקירה אחת. מאוחר מדי. טיפש! אתה לא רק החמור שעליו הם רוכבים אל הארמון. זה הכל, חמור. עד שתיישב על הכיסא. אתה רואה את הכיסא הזה? לעולם לא תושב עליו. לעולם לא. אני המלך, ואני אושיב מלכים על הכיסא הזה. אני, כשארצה את מי שארצה, רק אני! בתיאבון לך, אבא, שיהיה לך לבריאות! אתה יכול ללכת, אתה לא עושה עליי שום רושם. פרחח, רודף שמלות, מטורף! הכתר עלה לו לראש! רוץ, קרא לו, רוץ! רוץ, ראיה, קרא לו, לא, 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 חזור, חזור, הוא יבוא לבד, הוא יחזור לבד, לא, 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 הוא לא אשם, הוא לא אשם, הם סובבו לו את הראש, מרחו לו דבש על העיניים וחרדל על הזנב, לא, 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 שריה, בן, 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 בשר מבשרך, מה, חייה. אסור, שריה, אסור לתת אמון באף אדם, לא באישה, לא בבנים, לא בידידים, לא... מלבד בחושי, זה ידיד אמיתי. מעולם לא אמרת דבר נכון מזה. אבל בלי פרחים, חושי. בלי פרחים. אתה בא להלוויה? חשבתי לשמח אותך. אתה משמח אותי גם בלי פרחים. על איזה סוס אתה רוכב, חושי? מה? התמימות, אה? התמימות, זה מה שיהרוג אותך. על איזה סוס אתה רוכב, חושי? שלמה או אדוניה? חס וחלילה. אתה צועק את החס וחלילה קצת בקול רם מדי. אתה מעליב אותי, דוד, זה לא מגיע לי. סליחה. אני לא מאלה שמחליפים סוסים בכל שני וחמישי, אתה יודע. אני אחריך. תמיד הייתי אחריך. אבל אחרי מי אתה, דוד? אתה פוחד. כן. משהו קורה בממלכה. האדמה רועדת, לוחצים ידיים, מתלחשים בפינות, טופחים על הכתף. אני מדבר אליך כמו חבר אל חבר, דוד. זה לא משחק כל זה. לא בשביל חושי. אני כבר לא כל כך צעיר. אסור לי לטעות. טעות אחת, ואני פושט רגל ברחוב, מחוק. אז זה שלמה? אדוניה? האוכל מוכן? מוכן, מלכי. מלכי. אוי, מהנביא שלי הגיע. בשורות טובות? בשורות רעות, מלכי. בשורות רעות אחרי האוכל. אבל מלכי, יואב ואביתר, הם... תן לו כיסא שריה, הוא מתרוצץ יותר מדי בזמן האחרון. מלכי. אוי, הנה גם הכהן שלי הגיע. יהי שם המלך ברוך, הגומל לחסידיו. בשולחן ארוך. אני שמח לסעוד על שולחנך. אני שמח הרבה יותר כשתגיע למנה האחרונה. אתה במצב רוח טוב היום. כן, כן. או יואב, יואב, יואב. אני לוחץ את היד הנאמנה ביותר בממלכה. כיד המלך, יד נאמנה. יפה שבאת. איך הלב, אביתר? הלב הזה יוריד אותי ביגון שעולה. ליבי, ליבי לך. אבל למה שלא תבחר לך במוות מכובד יותר, כמו בהפיכה או במלחמה? אה? שאל את יואב. הוא מומחה בכל מה שקשור למוות. אני רק מבצע פקודות. צדיקים כמוך, המלאכתם נעשית בידי אחרים. ככה ביניכם אני מרגיש חם ובטוח כמו בימים הטובים ההם, אה? הכהונה מימין, הצבא משמאל,
גם העולם הזה, גם העולם הבא. בקשר לפיתורים שלי, אחרי דוד... אחרי האוכל. יואב, אחרי האוכל. למה לערב שמחה ושמחה? או, הפרסק שלי. עוגת תפוחים שלי. איפה אדוניה? הוא יקיע. קודם כל הזמן באמבטיה, מה את עושה שם? קורא תהילים? מה קורה שם? מתלחשים, כל הזמן מתלחשים. הצחוק שלה, הצחוק שלה קורע את הלב. אני יכול לדעת מה חושב אביתר, ומה חושב יואב, ומה חושב חושי, ואפילו מה חושב נתן. אבל מה היא חושבת, רק אלוהים יודע. ובכן רבותיי, הגיעה השעה, נשב לשולחן. חברים שלנו, חכמה שלי, ידידים, באו לסעוד איתנו ואנחנו נקבל אותם יפה. נקבל אותם יפה מאוד, בעיקר בגלל העובדה שלאביתר זאת תהיה לצערנו הסעודה האחרונה. בתור כהן, סיפרו לי שאתה עומד לפרוש. אני? כן. אני בכלל לא מתכוון לפרוש. נשב רבותיי, נשב, נשב. לא, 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 שריה, אני מבקש. יהיה פה שמח גם בלי מזמורים. בתיאבון, רבותיי. תסתכלו על התרנגולת הזאת, אה? רק הבוקר היא תהילה בחצר. נקרא בהשפטות קרקרה שטויות, ועכשיו היא שוכבת מטובלת ומוצלת בצלחת של הכהן הגדול. אילו לא ידעה מה מצפה לה, הלא בתענוג הייתה שוחטת את עצמה לדעת. אבל מי חכם וידע את הגורל המצפה לו? מה אתה אומר, אביתר? הנה אתה היום כהן גדול, אבל מחר אתה עלול למצוא את עצמך בערימה של כלום. אפס, שום דבר. דוד, באמת. תאכל, תאכל, תאכל. חבל על הזמן, תאכל. מה דעתך על התרנגולת, נתן? מעדן מלכים. מעדן מלכים. אתה זוכר, יואב, פעם לפני שנים אכלנו תרנגולת כזאת אצל אבנר בן נר. זוכר? איך אני יכול לזכור כל תרנגולת שאכלתי בימי חיי? אבל את אבנר אתה בטח זוכר, שר הצבא, קודמך. מת, מסכן. מת. אלמלא מת היה יושב פה איתנו, כמו כל אחד אחר. אני לא מבקר אותו. ודאי שלא. ודאי שלא. גם לא את אבשלום. גם לא את אבשלום. אני עשיתי רק את חובתי. אני לא מאשים אותך, יואב. אתה תמיד עושה את חובתך ורק את חובתך, גם אם... צריך לכרות את ראש המלך. תאכלו קורקבנים, רבותיי. תאכלו קצת קורקבנים. לא, לא! לי אסור, חבל, אבל אסור לי. אסור. נרים כוס לחיי המלך ולחיי הממלכה. לחיים! לחיים! מה קורה עם ההפיכה, אביתר? מה עם ההפיכה? אתה חרש? מה קורה עם ההפיכה? או שאני טועה, או שאני חושד אולי בקשרים. כנראה שאדוניה הטעה אותי. אדוניה? כן, יואב, אדוניה, לפני שעה. הוא בא לדרוש ממני את הכתר. תאכל, תאכל, שלא יתקרר. מה, הוא לא סיפר לכם? אני קיבלתי את הרושם שהוא בא מטעמכם. טוב, בסדר, כרצונכם. ככלות הכל, הממלכה צריכה להתקיים. המלך כבר זקן, ואתם רוצים צעיר, את אדוניה. יפה. יפה. אבל למה בכוח? למה מאחורי הגב? זה מה שמגיע לי אחרי כל הנדודים, המלחמות, ומצד מי? ידידים. טוב. ניצחתם. קו.
זה שלכם. איש לא מתכוון להדיח אותך, דוד. לא, רק להפוך אותי לפוחלץ. לתלות אותי על הקיר כמו מזוזה. כל אחד יעבור, ייתן נשיקה וילך הלאה. צריך להמליך את אדוניה, הוא הבכור. אנחנו עושים אך ורק את חובתנו. למי? למלך ולממלכה. הממלכה זה אני, יואב, ואני המלך. ואני עוד חי, יואב. חי! זקן, תחורים, אבל עוד חי! אז אף אחד לא ינהל לי פה את החנות. אף אחד! לא אתה, לא הכהן, ולא הגברת עם הנביא חצר שלה. אני? אתה, מה פתאום? הלא אתה פשוט איש טהור. אני מוחה. רק תיזהר כשאתה מוחה, כי הפה שלך מלא קורקבנים. דוד. דוד, אמת. אני רק מקווה, אביתר, שאם החלטת לעת זקנה להיות נושא כליו של יואב, אז הבאת בחשבון את הכל. 40 שנה אני איתך, דוד. היום הוא איתך מאיר פנים, אבל מחר תזכור את אבנר, תזכור את אבשלום. אבל אדוניה הוא הבכור. אדוניה הוא הבכור. אני קובע מי הבכור. מה דעתך, אביתר? עזוב את זה, דוד. מה אתה אומר? אני אדם חולה. אני אדם חולה. אדם חולה שוכב במיטה עם בקבוק חם. ולא מבשל תככים. די, יואב, דוד, עזבו את זה. אביתר, אני לא יכול לראות אתכם ככה. דוד, 40 שנה היינו חברים. טוב, בסדר, אני מוכן. תגידו משהו. יואב, אביתר, תגידו משהו. דוד. מאוחר מדי. אין לנו מה להגיד. לא. יואב. לא, הידיים שלי יותר נקיות משלך. יואב. בוגד. 40 שנה אני משרת אותך בנאמנות. עושה בשבילך את כל העבודה המלוכלכת. 40 שנה, ו-40 שנה אתה רוחץ בניקיון כפיים. הלא למענך הרגתי את אבשלום. יואב. ביער אפרים, בלב האלה. למענך. תעופו לי מהעיניים כולכם, תינופות. לצאת! צריך ללכת. מלאכים אינם הולכים, יואב. הם מתים. עזור לי להוריד את הגלימה, חם לי, חם לי. כבר לא אכפת לי מי יושב על הכיסא, שלמה, אדוניה, זה הכל אותו דבר, ומיום ליום זה נעשה גרוע יותר. מין בור, מין בור, תהום מלא צללים, זה מה שנשאר, צללים. אבל אנחנו הולכים מפה, שריה. אנחנו הולכים מפה, גמרנו עם זה, גמרנו. הכל כבר מאחוריי. הכל כבר מאחוריי. זה התחיל, דוד. ההתקוממות, זה התחיל. אני לא פה. הלכתי. בכיכר, דוד, חצי העיר נמצאת שם, אנשי הכהונה, קציני הצבא וחושי. חושי. אבוד, דוד. הכל עבור. אתה ראית? במו עיניי. גם את אדוניה? גם. וכבר תקעו בשופרות, וקראו יחי המלך, ועכשיו הם אוכלים ושותים. הכל עבור, דוד.
שלמה. מה? תביאו לי את שלמה. עכשיו. עכשיו, מהר. חי או מת. אני רוצה אותו כאן. כבר קראו יחי המלך. כל הכבוד. ועכשיו? עכשיו הם אוכלים ושתים. שיהיה להם לבריאות. אבל זה קצת מוקדם מדי. לא. זה עוד לא נגמר. אני אלמד אותם מה זה לבגוד בי. אני אלמד אותם מה זה לבגוד בי. שלמה, זה האיש. למה לא? חכם, נבון, אינטלקטואל. אני אעשה ממנו מלך. הם יזכרו אותי לנצח. אבא? בוא, הנה אתה בן, הנה אתה. בוא, תתקרב לאבא. הנה גם אמא. זוכרת, יקירתי? הבטחתי לך, נשבעתי לך בבוא היום, ובכן היום הזה בא, אנחנו מכתירים. מה זה, ככה פתאום, סתם? לפחות מלכי נחליף את הבגדים במשהו... אין זמן, אין זמן, אין זמן. אנחנו ממהרים. הגלימה. גלימה. שופר. כן. שמן. מה אמרת? שמן, למשוח אותו למלך. אין. אי אפשר משמן. אני יכול לרוץ להביא קצת. אל תרוץ, אף אחד לא ביקש ממך. זה יתפוס גם בלי שמן. אני דורשת שמן. את יכולה לדרוש, אין. וכהן? מה כהן? איך כהן? מי שישנו, ישנו. אנחנו נגמור עם זה כאן ועכשיו. אני רוצה כהן, אני רוצה שמן, אני רוצה את משמר הארמון, אני רוצה את הנציבים, את הנגידים, שטיח אדום אני רוצה. את יכולה לרסות, אבל אין, גבירתי, אומרים לך אין. בפרוטוקול, תכניסי את כל זה לפרוטוקול. את השמן, הנציבים, שטיח אדום, מה שאת רוצה. עכשיו, אין. אני אין. עובדת על כהן. תגידי לי, את רוצה חגיגות או שאת רוצה מלך? הכל כל כך חטוף, אני שום חגיגיות. תפסיקי לילל, ותפסיקי לרטון, ותפסיקי לקלקל לנו את המצב רוח. אמא. זהו. הכל מוכן. איפה הכתר? על הראש שלך. כולם למקומות. אל תחייך, זה רגע רציני. אכן שעה גדולה. אדוני בצדך משעיר וצעדך משדד. זה מספיק. שופר. די! שב על הכיסא. שב. שב ישר. חזק ואמץ, בני שלמה, ועשה. יפי שלמה! הגעת, בוקר טוב. איחרתי? איפה היינו? חזק. חזק ואמץ, בני שלמה, ועשה, ואל תחת, כי אדוני אלוהי עמך. שופר. זהו, הטקס נגמר. דוד, דוד. אתם יכולים ללכת. יפי המלך שלמה! יפי המלך שלמה! לא, לא! את היחי בחוץ! לא פה! לא פה! זה עושה לי כאב ראש! גמרנו. הבן שלך מלך. הלא זה מה שרצית. ואת אם המלך. מה עוד חסר לך? בת שבע.
כלום, כלום. את יכולה ללכת. אפילו תודה קטנה לא אמרה. נעשה פתאום קר. We'll be right back.